מה קרה? איך יחטיאו אותך? איך יעבדו הגויים? זה כן גם אני. עין רואה, לב חומד, למעשה גומרים. בהתחלה אתה מזדעזע, אחרי זה אתה מזדהה, אחרי זה אתה מאשר, ואחרי זה אתה בפנים. ככה זה עובד, ככה זה בן אדם, לא יעזור לנו כלום, רבותיי. החפץ חיים אומר, כשראיתי חילול שבת ראשון בחיים שלי ברחוב, התעלפתי. ובפעם השנייה שראיתי לא התעלפתי, וכשראיתי שלא התעלפתי, התעלפתי. שמעתם מה אמרתי? איך לא התעלפתי? זאת אומרת, התרגלתי, הוא התעלף מזה. תראו מה זה, הוא אומר, אני התרגלתי לחילול שבת. הוא הזדעזע מזה, הוא התעלף עוד פעם. אתם קולטים על מה אני מדבר? אנחנו מתרגלים. מה יש בזה? מה קרה? יש פה מצב נורא והיום, ואתה משלים איתו. העולם פושע. כי העולם שתק בשואה. העולם ידע. העולם שתק. ושתיקה כהודעה. אבותיי, העולם פשע בזה, ואנחנו הרבה דברים רואים ומעלימים מים. ושתיקה כהודעה. וחז"ל אומרים, מסכת שבת. והתווית התו על פסוק, על הפסוק, והתווית התו על מצחות האנשים. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא אומר למלאך להתוות תו של מוות על מצחות האנשים, ושם כתוב, וממקדשי תחלו. אל תקרא ממקדשי אלא למקודשי תחלו. אין מתחיל הקדוש ברוך הוא להמית בר מינן אלא מהצדיקים. שואלת הגמרא, מהצדיקים? למה לא מהרשעים? שהיה להם למחות בבני דורם ולא מחו. זה נורא ואיום. אסור לנו להשלים עם... אבל גם צריך לדעת, גם פה, שכאלה עכשיו לא. צריך לדעת גם פה, בפרט בדור שלנו, שזה דור שהרבה אנשים לא מבינים כלום. צריך לדעת איך ניגשים, איך מוכיחים, איך אומרים. לא כל טוב, לא תוכחה, לא צריכה להיות ברעש גדול. לא יודע, תוכחה זה מוכיח תוכחים, לא נסע למחן. חבוד, דרך ארץ, בהבנה, בהסבר נעים. תגיד, שמע, זה לא מתאים לי, שמע, זה לא עסק. לא יכול להיות ככה, זה חבל, אתה פוגע בעצמך, אתה פוגע באחרים. יש אנשים לא יודעים להכריח. לא תיסע על הבחן. אז זהו, זה צריכים לדעת, רבותיי, שכשאני מתרגל למצב, זה נורא ואיום. כשאתה לא מוכיח, אז גם אתה לי, אני מתחיל להישאב לתוך הבועה הזאת. כשאתה לא מוכיח, אז אתה מסכים עם זה, ואז אני אהיה חלק ממך גם, כי אז אומר גם אני אעשה את זה.